היי לכולן, ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון. אז הרבה זמן לא עשיתי סרטון של מה לבשתי השבוע, והחלטתי שאני צריכה לחזור לזה בכל הכוח, כי הקיץ התחיל ואני מתה על הבגדים של הקיץ, ואני אראה לכן מה אני לובשת עכשיו. אז קודם כל אני עם המשקפיים של סלין, עם סמלה מזרה, משנה שעברה, שקניתי אותה בסייל באיזה 60 שקל. נראה ככה, שמלה כלילה, יפה, אני ממש ממש אוהבת אותה, זה הכי כיף למצוא מציאות כאלה בסוף עונה. אז זו השמלה, אני משלבת את זה עם הסנדלים השחורות שלי, שזו הקנייה הכי טובה שעשיתי, כי הן פשוט מתאימות להכל, הן נוחות בטירוף, ואין מה להגיד. אני אשלב את זה עם התיק הבז' של מייקל קורס, שהוא באמת מתאים לכל, מתאים לכל דבר שאני לובשת, ועם התכשיטים שאני ממש אוהבת, התפקס, זה לא מתפקס, בז' של מייקל קורס, צמידים, והאמת שאני ממש ממש אוהבת את הלוק הזה. אז ספרו לי אם אהבתן, ואנחנו נפגש מחר בלוק הבא. בוקר טוב ליום חמישי, והיום בלוק היומי לבשתי את הגופייה הזו שאני מתה על הצבע שלה. היא מ-H&M והיא מהעונה. שמתי את המשקפיים של רייבן, שהאמת הן די ישנות, אבל נראה לי הן אף פעם לא יצאו מהאופנה, הצורה הזאת, אני מתה עליהן. כן, מאז שיש לי את הסלין השחורות אני לרוב חורשת עליהן ושמה אותן, אבל תכלס ליום יום זה אחלה משקפיים, ואני אוהבת אותם נורא. זה גם המשקפיים הראשונות שקניתי לעצמי, כאילו של חברה נורמלית, הן ממש ישנות, אבל אני אוהבת אותם. לא משנה, בקיצור, אז חולצה של H&M, מכנס, האמת שקניתי ממש לפני שבועיים, קניתי רק אותו, בגלל זה גם אין איזשהו הול, אבל זה מכנסון של פולנבר, והאמת שהרבה זמן חיפשתי ג'ינס כזה, יש משהו בסגנון בזרה, אבל הוא לא ישב עליי טוב, כי הוא היה תמיד רופף במותניים, וזה טוב לי במידה, אז של פולנבר, וגם הוא יותר זול, הוא עלה סך הכל 99 שקלים, שזה מחיר מעולה לתחילת עונה, ועכשיו גם התחילו סיילים, אז יכול להיות שיש גם על המכנס הזה סיילים, אני כבר רואה איך אני הולכת לחרוש עליו, ויכול להיות שאני הולכת לקנות לי עוד איזשהו צבע, היה גם בהיר יותר, אז אני אעפה עליו. הלוק נראה ככה, כמובן שאני עם הסנדלים השחורות שלי, כי אני הולכת לחרוש עליהם הקיץ, אמרתי את זה כבר בלוק הקודם, הן פשוט מתאימות להכל, מה אני אעשה? עוד לא בחרתי תיק, יש פה ברקע את התיק הבז' שלי, אבל נראה איזה תיק אני אשים, עוד לא החלטתי, אז זה הלוק. אוף, כל כך חם. אני עכשיו הולכת למלך האריות, וזה מה שאני לובשת, את הגופייה המתוקה הזאת מאורבניקה, ג'ינס בגזרת בויפרנד מפולנבר, וכפכפים של אנלו. כפכפים, ככה זה נראה. שישי צהריים, אז אני עם לוק קליל יחסית, ופשוט אני אשים משקפיים של סלין ותיק בז' של פורלה, ואני רק ככה. אז היום המפגש עם ניקול ריידמן, וזה מה שאני לובשת, טישרט לבנה ומכנס מין אלגנט כזה עם החגורה מזרה. אני מתנצלת מראש על הבלגן בחדר, עוד כמה ימים המעבר, אבל אני אראה לכם פה איך זה נראה. רגע, אני מתנצלת.
אז טישרט לבנה, מכנס אלגנט ירוק, והתיק השחור של קמליה רומא. זהו, הלוק האמת, אני ממש אהבתי אותו. מצד אחד לא מתאמץ, ומצד שני הוא כן מושקע ואלגנטי כזה. אז ניפגש בלוק הבא. אז זה הלוק של היום, טוטל לוק לבן. האמת שבקיץ אני נורא אוהבת טוטל לוק לבן, אני יכולה שצעת שזופים, זה נראה ממש יפה בעיניי. אז כן, שילבתי את זה, את החולצה הזו שהיא שיפון, ובגב אני כבר אראה לכם, יש לה ריץ' ראץ', אז היא כאילו פשוטה, ומצד שני יש לה איזה טוויסט נחמד. ושמתי את זה עם המכנסון תחרה הלבן הזה, המכנסון מ-H&M, החולצה מזרה. אז ככה זה הלוק. שילבתי את זה עם כפכפים של זקסי, שניתן למצוא בחנויות של סטורי, למי שמכירה. אלה נעליים נורא נורא נוחות, זה חברת בת של מליסה. מליסה נראה לי קצת יותר מוכר, אז אלה הנעליים. והטוטל לוק בעצם נראה ככה, לבן יפה, לא מתאמץ מדי, אבל זה הלוקים שאני הכי אוהבת ליום יום. שמתי את המשקפיים שלי מאיטליה, שהם עם שיש כזה, זה נקנה בחנות מקומית, אז זה גם ממש נחמד שיש לי משקפיים שבארץ אני כרגע לא ראיתי על אף אחת, זה היה מהדורה מוגבלת שקניתי. אז זה הלוק, אני חושבת שזה גם יהיה הלוק האחרון, כי באמת זה לא יצא לפי הסדר של הימים, אז זה יצא, התחלתי את זה בסוף שבוע שעבר, וככה זה הגיע עד היום, יום שלישי. אז זה כן יהיה טיפה מבולגן, אבל לא נורא, זה סך הכל לוקים שלבשתי בשבוע האחרון. אז תספרו לי למטה לאיזה לוק הכי התחברתן, מה הכי אהבתן, מה הסגנון שאתן יותר אוהבות. זהו, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומות, להפעיל את הפעמון, שתקבלו עדכונים על על כל סרטון שעולה. זהו, אני אוהבת אתכם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.